יש הרבה בעלי מקולות, כמוך בהתחלה, יש הרבה מקולות אחת, סניף אחד, שמאוד רוצים להתפתח. ואחד הגיע למה שאתה הגעת. הייתי רוצה שתגיד, בשיא האותנטיות שאפשר, מה לדעתך התכונה בך שגרמה לך להצליח? איזה תכונה יש בך שאין באחרים שגרמה לך להצליח לדעתך? קודם כל אני חושב שאת התכונה שיש לי יש בכולם, לא רק לי. התכונה שלי הייתה... עובדה שלא. לא, אני לא חושב. עובדה שאתה הצלחת והם לא. לא, אני לא חושב, אני לא חושב. כל אחד יכול להביע את... הוא יכול להראות את התכונה שלו בדרך אחרת. אני כל הזמן חשבתי בעסק שלי איך אני מטיב עם הצרכן. זאת הדרך שלי. הדרך שלי היא בצורה כזאת, יש תמיד אמינות, נאמנות ויושר ודרך ארץ, שלדעתי זה יסודות של כל, של כל אדם ועסק בכלל, של מי שהולך גם לעשות עסק. וברגע שכל הזמן שחשבתי איך אני עושה טוב לצרכן, תראה, באופן אוטומטי זה נעשה טוב גם לעסק שלי. אני לא מחשב שלא חשבתי גם על העסק שלי. אבל ברגע שאתה חושב איך להטיב עם הצרכן, השמיים עם הגבול. כי ראיתי איזה, לא זוכר אם זה תוכנית טלוויזיה, או שאחד הסטודנטים אמר לי, שכשהיה לך את הסניף אחד, והוא איכשהו הכיר אותך, אמרת לו משהו כמו, אני יודע שאני עוד יהיה גדול בעתיד. זכור לך שהיה לך מין כזה אמונה מאוד גדולה בעצמך. תראה, אני לא אמרתי שאני אהיה גדול, אני לא מתבטא בקטע שאני אהיה גדול. אני אמרתי אולי שאני אתפתח ואנחנו נפתח עסק ושהעסק יגדל, לא שאני אהיה גדול. אני בקטע של אמירה שאני אהיה גדול זה... הייתי עם חזון תמיד היית, גם כשהיית קטן. אמרתי לכם, החזון שלי מההתחלה, מהרגע הראשון, לא היה שאני הולך להתפתח ולפתוח את מה שפתחתי. פשוט נוצר ביקוש. וברגע שנוצר ביקוש, וראיתי שנוצר ביקוש, יכול להיות באותה תקופה באמת אמרתי את מה שאמרתי, שהרשת שלי עוד תגדל ותצמח.